מה הכוכב הרשמי של זה קוגר? כשאתם תסתכלו עכשיו פה, איתן כתב לי, תעשה מה אסור להגיד ביום השואה. אוקיי, דבר ראשון שאסור להגיד, מה אתה עושה? ידעתי. דבר שני שאסור להגיד, מה היה אנטישמי אחד? דבר שלישי שאסור להגיד, תראו אותו, ימש היטלר. דבר רביעי, צריך אומן לחשוב. דברים זה הסרטון של מה אסור להגיד ביום השואה. אסור להעיף מתחת, ואתם פה יכולים לתרום, לא, פה אתם יכולים לתרום למען ניצולי שואה, פה בסימן של הטוב. ג'ודן זה הדבר הרביעי נראה לי, יהודון. בבקשה תסגור את הערוץ של יוטיוב. ביי.